שלום לכולם, כאן אלי גירון, ואני רוצה שתבדקו את עצמכם במשהו טוב טוב כשאתם הולכים לדייטים. מה המגמה שלכם כשאתם רואים את הצד השני? האם מה שאתם מחפשים זה במה הצד השני פחות נראה לי, מה לא מסתדר לי, אני מחפש על מה לפסול את הצד השני, או שאני מחפש את הדברים הטובים שנמצאים בצד השני, מה מחבר בינינו, מה משותף בינינו, מה מאחד בינינו, האם זאת המגמה שלי. אנשים שבאים לדייטים מתוך מנגנון נפשי של הגנה, במיוחד אנשים קצת יותר סגורים, מפחדים מהדייטים, מנגנון ההגנה, באופן אוטומטי הם נמצאים בדייטים במקום ש... הם מחפשים את הפגמים בצד השני, למה לא מסתדר, ואם נופל הדייט, וואו, איזו הנחת רווחה. אבל כמובן, הדרך הזאת לא מוליכה לחתונה, ואם אני מנסה כל הזמן להגן על עצמי, בסופו של דבר אני מצא את עצמי לבד, כי שום קשר לא התקדם. ולכן, המגמה צריכה להיות מגמה של... האם אני רואה את הדברים הטובים שיש בצד השני? עוד לא אמרתי דברים מאחדים, עוד לא אמרתי דברים משותפים, סתם ככה, משקפיים, מה אני רואה יותר? את הדברים הרעים או את הדברים הטובים? וככל שאני אמצא יותר דברים טובים שיש בצד השני, כי אני בא באמת באופן אובייקטיבי, ולא באופן שבאתי עם מנגנון ההגנה שלי, אז זה יאפשר לי לראות הרבה יותר דברים טובים בצד השני, מעילה יהיה יותר רצון להמשיך את הקשר, וככה הקשר ילך והתפתח, וגם הצד הרגשי, שזו בעצם הנוסחה. הרבה אנשים שבאים ואומרים, שמע, לא התחברתי, ומה אתה מנסה לשכנע אותי בכוח, אי אפשר בכוח, הרי אף אחד לא דיבר על כוח. והם אומרים, לא התחברתי. הסיבה לזה, כי לא באתי מספיק בעין טובה. זאת האמת. לא באתי מספיק בעין טובה למצוא את הדברים הטובים שיש בצד השני. וזו גם ההגדרה של המציאת חן. מה זה מציאת חן? שאני מוצא את החן שנמצא בצד השני. שאני מוצא את הדברים הטובים שיש בצד השני. ואז אני ארגיש את ההרגשה של המציאת חן. מציאת חן זה לא נפל עליי משמיים. זה איך אני מסתכל על הצד השני. מצאתי יותר דברים טובים, תהיה מציאת חן, והקשר יימשך, והתפתח גם מבחינה רגשית. באתי מתוך מנגנון הגנה או מנגנון אחר, ואני מחפש את מה לא טוב בצד השני, מה לא מסתדר לי עם הצד השני, אז ברור שלא תהיה מציאת חן ושהקשר ייפול. טיפ חשוב מאוד, מקווה שתיקחו אותו, שיהיה לכולם בהצלחה.